Shivaim ushataim. Shalom, ani Tzidkiyahu. Vayavo Avram habaita. Bet. Vayikra levet. Bet. Uvet einenna sham. Vayikra od. Ve'ein kol. Arglon. Vayomer l'aiglon. Ayevet. Ayevet. Velo diber aiglon me'uma. Vayomer l'tzidkiyahu. Tzidkiyahu, ayevet, ayevet, Vayochal Tzidkiyahu zera. Velo diber me'uma. Vayisa Avram et kolo, vayevk. Ayevet. Avram, Malcha. Ra'av, Ra'av. Vayehi Ra'av ba'aretz. Ra'av? Maze Ra'av? Ein lechem ba'aretz. Ein ochel, ein ma'achal ba'aretz. Yesh ra'av. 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 Ze ra'av. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayered Avram mitzraima. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayered Avram mitzraima. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayered Avram mitzraima. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayelech Yitzhak el Avimelech, melech Pelishtim, Gerara. Gerara, el Gerar, Gerara. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayelech Yitzhak el Avimelech, melech Pelishtim, Gerara. Vayehi ra'av ba'aretz. Vayelech Yitzhak el Avimelech, melech Pelishtim, Gerara. Vayehi ra'av b'chol ha'aratzot. Eretz, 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 aratzot, aratzot. Vayehi ra'av b'chol ha'aratzot. Uv'chol eretz Mitzrayim haya lachem. Lechem, lachem. Lechem, lachem. Vayehi ra'av b'chol ha'aratzot. Uv'chol eretz Mitzrayim haya lachem. Vayehi ra'av b'chol ha'aratzot. Uv'chol eretz Mitzrayim haya lachem.
Naomi و روت. ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה אל שדה מואב. הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך. ושם אשתו נעמי. ושם שני בניו מחלון וחיליון. מחלון וחיליון. ויבואו שדה מואב, ויחיו שם. ויבואו שדה מואב, ויחיו שם. אברהם, דבר. למה הלך אלימלך וביתו אל שדה מואב? כי רעב היה בארץ. אין לחם בבית לחם יהודה. שם העיר בית לחם, אך לחם אין שם. אין להם אוכל. על כן יצאו מיהודה ויבואו אל מואב. וימות אלימלך, איש נעמי. וימות אלימלך, איש נעמי. ויקחו שני בניה נשים מואביות. בני נעמי, בניה, שני בניה. ויקחו שני בניה נשים מואביות. היא אישה מואביה, אישה אשר ממואב. גם היא אישה מואביה. הנה נשים מואביות. ויקחו שני בניה נשים מואביות. ותהיינה להם לנשים. שם האחת עורפה. עורפה. ושם השנית רות. שם האחת עורפה. ושם השנית, רות. דבר. מה עשו בני נעמי? לקחו להם נשים. נשים מואביות. לקחו להם נשים. מה שמות הנשים? שם האחת, עורפה. ושם השנית, רות. עורפה ורות. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. גם הם מתו. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. ותקום נעמי, ותצא מן המקום ההוא, ושתי חלותיה עמה. שתי חלותיה עמה. כלותיה? מה אלה כלות? כלה, כלות. אשת הבן, כלה. אשת בן איש, כלתו. כלתו.
אשת בן איש, כלתו. אשת בן אישה, כלתה. כלתה. שרה, כלת תרח. כי אשת אברהם, בן תרח היא. שרה, כלת תרח. כי אשת אברהם היא. אשת בן תרח. רבקה, כלת אברהם. כי אשת יצחק היא. רבקה, כלת אברהם. כי אשת יצחק היא. תמר, כלת יהודה. כי אשת בנו היא. תמר, כלת יהודה. כי אשת בנו היא. כלה, אשת הבן. לנעמי, שתי חלות. לנעמי, שתי חלות. עורפה, כלת נעמי, כי אשת בנה היא. גם רות, כלת נעמי, כי אשת בנה היא. הנה, כלות נעמי. נשי בניה. כלות נעמי, כלותיה. הנה, כלותיה. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. ותקום נעמי, ותצא מן המקום ההוא. ושתי חלותיה עמה. דבר אברהם. מי יצא מן המקום ההוא? נעמי ובניך? לא, לא. לא בניה, בניה מתו. נעמי ושתי חלותיה יצאו. נעמי ושתי חלותיה. הקלות, קלותיה. ותלכנה בדרך משדה מואב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה, שובנה, אישה לבית אמך. אישה אחת לבית אמך, האישה השנית לבית אמך. לכנה, שובנה, אישה לבית אמך. ותשק להן. ותישאנה קולן. ותבכינה. ותישאנה קולן ותבכינה. ותאמרנה לה. כי איתך נשוב לעמך. כי איתך נשוב לעמך. כי איתך את את עם את איתך. כי איתך נשוב לעמך. אנחנו נשוב. לבית לחם, לעמך. כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שובנה בנותיי, לכנה. כי יצאה בי יד יהוה. יצאה בי יד יהוה.
יד יהוה יצאה בנעמי. על נעמי. בנעמי. ותאמר נעמי, שוב נא בנותיי, לך נא. כי יצאה אבי יד יהוה. ותישאנה קולן, ותבכינה עוד. ותישאנה קולן, ותבכינה עוד. ותישק עורפה לנעמי. ותשוב לבית אמה. ורות לא שבה מאת נעמי. רות לא שבה מאת נעמי. היא עודנה את נעמי. רות עודנה עם נעמי. לא שבה מאת נעמי. עודנה עמה. אברהם, דבר. מי שבה אל בית אמך? רות? לא. עורפה האישה אשר שבה לעמך. רות לא שבה מאת נעמי. ותאמר נעמי, הנה שבה עורפה אל עמך ואל אלוהיה. שובי אחריה. שובי אחריה. ותאמר רות, לא, כי עמך עמי, ואלוהייך אלוהי. לא, כי עמך עמי, ואלוהייך אלוהי. ותבונה שתיהן עד בית לחם. הקץ. ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה אל שדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון. ויבואו שדה מואב, ויחיו שם. וימות אלימלך, איש נעמי. ויקחו שני בניה נשים מואביות, ותהיינה להם לנשים. שם האחת עורפה, ושם השנית רות. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. ותקום נעמי, ותצא מן המקום ההוא, ושתי חלותיה עמך. ותלכנה בדרך משדה מואב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה, שובנה, אישה לבית אמה, ותישק להן, ותישאנה קולן, ותבכינה. ותאמרנה לה, כי איתך
נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שוב נא בנותיי, לכנה. כי יצאה ויד יהוה. ותישאנה קולן, ותבכינה עוד. ותשק עורפה לנעמי, ותשוב אל בית אמה. ורות לא שבה מאת נעמי. ותאמר נעמי, הנה שבה עורפה אל עמה ואל אלוהיה. שובי אחריה. ותאמר רות, לא כי עמך עמי, ואלוהיך אלוהי. ותבונה שתיהן עד בית לחם. הקץ. שלום.